שנה טובה לבית גבעת חיים, שנה טובה ומוצלחת. שיהיו הרבה לידות, כמו שאנחנו יודעים, המון אחים ואחיות. שנה מוצלחת, מלאה בחוויות טובות ועוד. שנה טובה, ושיהיה לנו ביטחון. לכל האנשים בגבעת חיים אני רוצה לאחל שנה טובה. ושכולנו נשמח ונפרח ונשגשג. שכל הילדים יתקדמו בלימודים כמו שצריך, ושיהיה כיף בעולם. שנה טובה בסוגריים מהכל בולית. כן. נמשיך להיות כאן בקיבוץ כזה טוב וכזה כיף. לכולם שנה טובה, שנה בריאה, שנהיה שקטים, שלווים וטוב לכולנו. בא לי גלידה. שנה טובה לכל גבעת חיים לכל. שתהיה שנת לימודים מוצלחת לכל החיים. מאחל שהקיבוץ ימשיך להיות קיבוץ. זה אחלה קיבוץ והכי גדול בו כילד. שנה טובה לכולם. שיהיה לכולם שנה טובה. כל אחד שמגיע לכאן מתפעל. הלוואי שימשיך ככה, זה הברכה שלי, שימשיך להיות קיבוץ שנעים לבוא אליו. שיוולדו הרבה תינוקות. ושהקיבוץ ימשיך להיות ככה שקט ונקי ושכיף להיות בו. שתהיה שנת שנה פוריה לכל ענפי הקיבוץ. ולכל המשפחות החדשות. שליטה נעימה לאט לאט, מה שנראה עכשיו נורא זה היום, הכל יסתדר. שיהיה לכם כיף כל השנה. שנה טובה לקיבוץ. שיפה ושונה תהיה השנה אשר מתחילה בשיר. שיפה ושונה